כוח, זה ביחד. כל אחת יכולה לבטא את עצמה, וכל כוח של כל אחד ואחד זה בסוף יוצא כוח גדול. האחדות זה שאנחנו מתאחדים, ושכל אחד בשביל השני, ומה זה אומר אחד בשביל השני? זה שאם החבר שלך צריך לבד, אתה תבוא ותעזור לו, כל דבר אחר תתמוך בו. אחדות בשבילי זה בלי לריב, להיות קבוצה מאוחדת. איך היה לי המערך? לי היה כיף, הבנתי כאן שאני באמת שייכת לכאן, והיה מאוד כיף לכאן. הפעולות שעשינו ביחד והדברים האלה, זה כאילו כיף. היה כיף, והפעולות אילן עוד היה ממש משקיעות בהן, והיה כיף. מאוד כיף לי בפעולות. אני לומדת כל הזמן דברים חדשים עם עצמי, כמו שאני מצחיקה, ושכיף לי לחברות, ואני אוהבת את הפעולות שלנו. היה כיף במערך, למדתי ממנו שצריך להסתכל על הסביבה, לכבד ילדים, לכבד אחרים. מה הקבוצה בשבילי? בשבילי הקבוצה זה משפחה, חברים, מקום שכיף בו. המדריכות שלי, אני אומרת שכאילו שאנחנו ביחד כולם, אז אתם משפחה, כאילו אתם האימהות שלנו, ושאנחנו אחיות, כולנו ביחד. אני מרגישה במשפחה, כאב, צחוקים, נהנים, משפחה בקיצור. הקבוצה שלי היא חלק מהחיים שלי. הקבוצה בשבילי זה כאילו למשפחה שלי, כאילו הם אחיות שלי. אני אוהבת את הקבוצה בגלל שאני מחכה כל שבוע כדי שיהיה פעולה ואני אוכל לבוא וליהנות פה עם החברות שלי ולשחק ולצחוק ולשמוח, ובאמת זה מתנה. איזה נקודה הכי תפסה אותך מכל המערך? זה שלושת את הילדים למארזים וזה שימח אותם. הנקודה שהכי תפסה אותי זה הפעולה שהכנו מארזים לילדים החולים. מה ששימח אותי בזה ששימחנו אנשים גם כשקשה. יש שם, הראשון זה שצמחנו את אחת השנייה ובאנו כל מיני חשובות לאחת השנייה, ועם המארזים שהבאנו לילדים שחולים, ושהסרטונים יעב שהבנו שצריך לשתף את כולם, ויש עוד המון. עוד תפס שבשבוע שעבר היה סרטון ממש מרגש, בסוף הוא היה לי מרגש וכמעט בכיתי מהסרטון הזה. אני התרגשתי מהסרטון, שהראו לנו את הסרטון, אז הייתה את הילדה הזאת שניסתה להתחבר והיא לא ויתרה ועדיין רצתה, ולי זה קצת מאוד התרגשתי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. שיר אתם? חלום פתוח, תבוא ברוח, תלטף אותה רוס הכל. צריכים לזוז בזה אני בטוח, לארוז לנוע, תוך כדי נבין לאן שלומי. חיכינו די, אז רק תגידי יו יד ביד נשלב ונהיה לב פורם וציפור. רגע ברגע עולה, אל תשאלי אנה ולמה ואיך, על חוף מבטחים תפתחי את ליבך, תראי איך ברגע הכל יחייך. נה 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 נה. זה חלום פתוח, אוויר מלוח, קו
קו המים מתקרב לחוף, הזמן נוזל עכשיו נשבות לנוח, לפחות שבוע לא נחשוב על שום דבר. חיכינו לו והנה בא היום, יד ביד נשלב ונהיה לב פועם וציפור.